כמובן עידו מפליי גיימר IL. הערוץ הכי מדהים, הכי מקסים שיש, שמראה גם על האקינג, שזה הבטחת מידע, Security Informational, גם על תכנות, אוקיי? שזה פרוגרם, וגם על גיימינג, שילוב של שלושתם. מקווה שתאהבו חברים, ויאללה, בואו נתחיל. אני אתחיל היום סרטון של גיימינג, מחר אני אעלה את השרת שלי, סבבה, ולאט לאט עמדים, לאט לאט נתפתח מה שנקרא. אוקיי, אז בואו נתחיל, נעשה play new game. אני אוהב את המשחק סימפסון, לא יודע למה זה משחק כיף ברמות, אבל זה כיף המשחק הזה. אוקיי, כאילו, הוא אומר עכשיו מסביר לנו איך לשחק, אוקיי? איך לקפוץ, איך לזוז, אוקיי, איך לרוץ וזה. הנה רואים ככה, זה שיפט זה לרוץ, ממה שהבנתי. להרביץ זה מקש ימני, ולהיכנס, תכף תראו להיכנס לאוטו מה יקרה. לחוץ עליה, כאילו לדבר איתה. תכף אני אמשיך. I need you to run to the store and pick up some of that ice cream with the miniature pies in it. Well, it must have been one of our kids, probably Millhouse. אוקיי, הוא אומר לי היא אומרת לי שניצח גם אייסקרים וגם כאילו עוד כמה דברים. לא משנה, בעיקרון, יאללה בוא נקנה את זה, אני אעשה את אשתי מאושרת. זה מגניב. יכול לפתור המשחק הזה, תריץ לו. טוב, אנטר. קיבלתי מטבע, למה נרביץ לחמוד הזה כאן נרביץ. נרביץ לחמוד הזה כאן. I keep making God madder and madder. זה כיף לבד, זה כיף, פשוט כיף, כיף. My bikini zone's chafing. אוקיי, הבנתי. זה כאילו מסבור נתונים איך כאילו לנסוע וזה. בגדול כאילו, המשחק הזה, מי שאתם יודעים, מי שמתחיל את הקהילה של הגיימינג, מי שאתם יודעים, מתחיל כאילו. אז כאילו, אני אוהב את משחקים, אתם יודעים, דבילים כאלה, כמו גוטה סימולטור וזה, זה משחקים מפגרים, אבל אתם יודעים, ממש כיפים, כי זה באמת, אתם יודעים, אחד מהמשחקים הכי כיפים שאתם תכירו, באמת. כאילו, באמת, זה אחד מהמשחקים הכי כיפים שאתם תכירו. Whoa! I love senselessly pushing things. Whoa! את מי את מצלמת? את מי את מצלמת? את מי את מצלמת? איזה יופי חברים. Bouncy bouncy! Oh, that was too easy. אוקיי, I'm מעולה sorry, like לי. a candy wrapper in an updraft. Whee! אבל אני הולך שנייה כאן. נמצא קודם כל את המכונית שנמצא קודם כל. והמקום שלנו הוא כאן חברים. Enemy chest pain! המקום שלנו הוא כאן. נשבור גם את זה נשבור, מוצאים כאן גם כסף. כאילו בעיקרון חברים, אם תרצו שאני אעלה את המדעים דברים של האקינג, תכנות, כאילו אז אין בעיה. אני ממש יודע טוב תכנות, אני גם יודע טוב האקינג. אין לי בעוד תלמידים ללמד אתכם כאילו עליו, אני לומד חבר'ה רק דברים טובים, שזה לא לפרוץ. אני אלמד, אתם יודעים, דברים איך להגן על מידע, לא לפרוץ למידע. כי לפרוץ, אני חושב שזה לא מביא לאף אחד תועלת, חוץ אתה יודע, למי שפורץ, זה סתם, זה מיותר. אוקיי, יאללה, בסדר, משימה הבאה. אז כאילו, אתם מבינים? אז כאילו, זה אחד הסיבות שאני לא אוהב לפרוץ, אני אוהב רק להגן. וגם אם אני אומר אתכם חברים, זה נטו להגן, זה לא לפרוץ, כי לפרוץ זה לא מביא לאף אחד תועלת. וזה אחד הסיבות, אתם יודעים, שאני לא פורץ. אני בחיים לא אגרום לתודים למישהו סתם נזק, בלי שום סיבה. כאילו, ואחד הסיבות מה שאני לא אוהב שהקרים, אתם יודעים מה קרים בני 10 עושים, זה שהם פשוט, אתם יודעים, פשוט באים כזה ועושים פשוט נזק לאנשים.
בלי שום סיבה Mom כאילו. and Lisa left for school without her science project. Can you get it to her? Oh, do I have to? You can drop it off on the way to work. And I have to go to work. יופי, כל הכבוד לך, סימפסון. ייי. יש. All right. איזה כיף חבר'ה, מכוניות מתנגשות כזאת לא יהיה. Eat איי איי. dust, dust eater. As soon as I'm done אתה לא scratching תעקוף myself, you're אותי, history. אתה שומע? מכונית Overhead צהובה. building. זה מזכיר לי כאילו שמי שאמר עם ישנו כאילו שיש לו מכונית צהובה, היינו בועטים לו בביצים. אם הוא מכה בביצים, זה מזכיר לי להשקר בבית ספר. שכאילו מי שאתם יודעים, כאילו מי שכאילו מי שאומר מכונית צהובה, הגוטף מכה לביצים, אוי זה כזה מזכיר לי המכונית צהובה הזאת. ואני אחזור למה שאמרתי, קרנבל, ניצחתי, איזה יופי לי. עכשיו נחזור למה שאמרתי, אוקיי, בוא ניקח עוד כסף, תכף אתם תראו למה אני לוקח טיפה עוד כסף, תכף תראו. למה אני לוקח עוד כסף חוסך, כאילו? אני רוצה להגיע ל-130, תכף אתם תראו למה. אני רוצה להגיע ל-130, תכף תראו למה. נשבור את השלט הזה, נשבור. אי אפשר, את העמוד הזה, אבל בטוח אפשר. מה עוד? המשחק הזה, אני פשוט מאוהב במשחק הזה, משחק הזה מטומטם, זה כזה כיף. קחו את הכסף, איזה מגניב. Must never run again. כפי שאתם רואים כאן זה המשטרה, כאילו. I need a disco nap. אני עושה נזק לעיר. אני עושה נזק לעיר, אבל חברים תדעו שזה למטרה טובה. Ease on chafing. אז אני ייהנה מאוד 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 אם תגיבו לי בלייק ובסאב. עוד אותו אני פותח דף לפייסבוק, לערוץ, אוקיי? אני גם מתחיל לעלות לטוויץ'. ולכולי כאילו, אתם יודעים, נראה איך זה יזרום, ואם זה יזרום טוב, אז אני מבטיח לכם חברים שנעשה הכל כדי ללמד אתכם, להראות לכם, ואתם יודעים, להרשים אתכם כמובן בידע שלי. היה לי פעם ערוצים כאילו, ואתם יודעים, זה לא ממש הצליח, זה מה שבייס אותי. אז זה למה אני היום טיפה לא העליתי כאילו הרבה זמן סרטונים לערוץ, כי מה שקרה זה פשוט לא היה לי ממש מזל בזה. אז מה שקרה פשוט לא התחברתי לזה ממש. חמודה עוד דברה. בואי דבורה חמודה. בוא אליי דבורה, בוא אליי דבורה. יש, קיבלתי מלא כסף, I happy now. אולי נקנתה. יש לי 146, 147, 148. אחד המשחקים שאני אוהב בסימפסון זה שהמשחק הזה הוא משחק כזה ילדותי וכזה מצחיק. Never run again. מגניב כזה, זה כזה כיף, אוי. זה כזה כיף לבעוד בה כזה. Wow, I need a disco nap. רואים עכשיו יהיה לי תלבושת, תכף תראו למה התכוונתי בזה שאני כאילו, אתם יודעים כאילו צריך כסף, תכף תראו למה התכוונתי. נראה לי היום זה יום המזל שלי חברים.
300 Bouncy, מכאן. bouncy. Ooh, I'm soaring like a candy wrapper in an updraft. Whee! Whoa! שנייה רגע חברים, תכף תראו למה ניקח כאילו. לא משנה כבר, לא אכפת לי מזה. נלך שנייה. זה החור של הבית ספר, ביי. פתאום מה שאני שונא, פתאום כאילו נהיה לי מה שאני שונא במשחקים, שיש פתאום סלואו מושן. הערך שבו אני הכי מבואס, שיש לה סלואו מושן. Chest pain! Having chest pain! הופה הנה יש לי עוד, יש לי כאן עוד. Never run again! Wow, I need a disco nap. משחק מפגר אני מודה, Ouch! My bikini zone's אבל chafing! המשחק הזה כל כך מגניב ברמות, אבל הוא מגניב, ויש לי 301 מטבעות חברים, 301 מטבעות חברים וחברות. Chest pain! Having chest pain! מה ג'ס פיין? מה ג'ס פיין? מה? Must never run again! בוא'נה, נראה לי עדי צריך, אם הוא אמיתי הייתי שולח אותו להסתכלות כאילו ברמה דחופה, הייתי שולח אותו להסתכלות. הנה בואו נראה את הילדה שלי, Thanks for הילדה bringing שלי. my mom up a digestive system. Hey, where's the gallbladder? I get hungry and it was a pig. It was modeling clay. Oh. By the way, Dad, Mom called. She says she needs to talk to you at home before you go to work. Go! We're number one! We're number one! אהב תראו מה אני קונה חברים, אהב תראו מה אני קונה. לפי זה תלבוש את הזאת, את זאת ואת זאת. בוא נראה משהו משהו. אני התחברתי יותר לזאת, אני התחברתי, לא יודע למה זה מצחיק, זה נראה חמוד כזה. עם פרחים זה נראה חמוד. נראה כזה, לא יודע, זה נראה כזה מיוחד. כזה, לא יודע, מיוחד כזה זה נראה. איפה הקר שלי? We are you car. Ouch! My נראה bikini לי. zone's chafing! Well, it's about time I'm a lean mean speed thingy! המשחק הזה זה משחק, אני אגיד האמת כיפי, אבל גם כן תוך כדי דבילי. לא יודע למה אני אוהב משחקים כאלה, כמו גוט הסימולטור וכולי. פמילי גאי, גוט הסימולטור, גם אייקאפט אני אבל לא אומר שלא. גם טרריה, קוד, BF וכולי. יש לי גם סוני 4 כאילו, אז אם תרצו אני אעלה לטוויץ' סוני 4. רק אבל אם בא לכם חברים. כאילו אני השקעתי את העומדים במחשב שלי, כאילו יש לי מחשב של גיימינג, אבל אותו אני אשפר אותו טיפה, אם כאילו זה עוד כלום, לעומת מה שיהיה. בוא ניכנס home. I coming home. Find all gucks. Yep, I find all gucks. Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and P.O. Why me? I'm the world's greatest neighbor. I even have a mug to that effect. Go out, go outside. אוקיי, למה לצאת החוצה? למה ככה את עושה לי? למה? אישה רעה. סנבלה האישה הזאת. סנבלה היא. go outside עושה לי. אישה חרא זאת אישה. אישה פשוט חרא. מענקית האישה הזאת.
כיף, אני יכולה לקחת את המטבעות האלה, לא יודע למה. משחק דבילי אבל מגניב. אלכס סטרנג'ר דייג'ר. אלכס זר והמפחיד. טוב, אחותי, בסדר, מאמין לך. בסדר, מאמין לך. סטרנג'ר דייג'ר. בסדר, מאמין לך. טוב, אחותי. Oh, that was too easy. You're not gonna get Yes. more? אנחנו לכאן כפתור את סוסות דבורצות. שנייה, אוללה. אבל אני Chest כוסה pain! חברים. Having chest pain! לאן אתה בורח? לאן אתה בורח? אוי, סליחה, סורי. I'm all in a dither, Homer. So many of my possessions have disappeared. Call the police to find the culprit. Culprit, eh? My lawnmower, my cooler, my lawn chair, a family portrait, even Rod's inhaler. What kind of sick individual would take this stuff? Oh no, I borrowed all of Flanders' stuff. Quick, think of an excuse to get out of here. Excuse me, I think I have to go shut some corn. טוב, בסדר. Let's do this מאמינים לך. thing. בסדר, נשמה. Must never run again. פאק. פאק. פאפ, פאפ. לוקח לך דשא. Flanders cooler. I gave it to מה Barbara. עוד גנבו לך? יא מסכן. מי גונב מוקסה אחד דשא? חתיכת מסכן. אוי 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 לי. אוי ואבוי פשוט. Uh-oh, don't try drunk. Hey, they found my lost nachos. Oh, I wish I had a dog with a saddle. You remember that cooler I gave you for your birthday? Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? I'm a lean, mean, speed בוא diggy. נתקן את האוטו, בוא נתקן את האוטו. My reflexes are dulled by years of את האוטו self-abuse. רגע, שולט צץ לי. Watch it, buddy. זה הכיסא Almost האחרון. done. Now I need Flanders' stupid picture of his stupid family. אבי עוד אחד עכשיו יהיה. עוד משהו עכשיו יהיה. כמעט סגור, נראה לי אחרי המשימה הזאת. אני לא יודע אם אני אמשיך כאילו. נראה לי שאני אסיים Where אחרי did I eat המשימה Rod's הזאת. stupid inhaler? Duh, it's over the dump truck. Move it! שימת דרך די ארוכה. אז כאילו נסיים אותה ולא נעשה כאילו. Oh, I hope do not press means press. Now to return this stuff before the cops find me sitting around talking to myself. I love to say, take that! Go! 1 דקות וחצי נותר לי. פאק, מה אני אעשה? Go! This is one weird place. What's happening? Take that! All right!
Gladys, look, I found your missing stuff. Now, about the reward. Thanks, neighbor Rooney. Here's your reward. A prayer from the Lord's #1 fan. Our Father in heaven, bless this noble oath. Stupid Flanders getting happiness from religion. Oh, that was too easy. חברים, תקשיבו, נראה לי אני עוזב אתכם להיום. All right. כי אני צריך כבר אתם יודעים להתפנות לאמא שלי, אבל כאילו, אני ביצעתי פרט, אז תצאו במשטרה פה, אז נעצור את הטלת. You little... Why did you do that? לתוך הבית. משטרה נאצית לא יכולה לעשות לי כלום, מניאקים כחולים. אני בתוך הבית. טוב חברים, יאללה, אני סיימתי. See you, ואל תשכחו לייק, סאב וצפיות. אני רוצה לראות שאתם שואלים שווה לעלות, עומדים תכנות ולכולי ולכולי. See you.